רשי ואז באתם? חופש, לא, אני לא בא לשום מקום, אני אמרתי לך שלא צריך לבוא. זזנו. די, נו, שלחו להזדהל. עשרה? צריך לשבת בתוך הנייר. אתה יכול להראות לי איך אתה עושה את זה? לא, לא יכול, אני חייב לחזור לעבודה. אני המורה המחליף. זולר. איזה בן זונה נכנס לי. כן, בקופת חולים, כבר נכנסתי. וואלה, כולם חולים פה. אתה זוכר לטפל בחלקות? אתה זוכר? אני מפסיק להסתובב עם הבן שלי? תשמע, יא, אני מבין מה אתה עובר עכשיו. עוד עם איזה ימי סבר שלך. הילד מתרוצץ לי לגגות עם מכשירי ויד. כבר לא ילד. נכון, אבל הוא שלי. אתה בסדר? כן. מי רוצה להפסיד לי?